אם הגעתם לסרטון הזה, אז יכול להיות שאתם בודקים על חברה בשם World Ventures. ובצדק, כי זה באמת מעניין. האם זה אמיתי, האם זה עובד, איפה המשרדים שלהם בכלל? אז אני לא יודעת, אבל אני עדיין בספק לגבי החברה הזאת. כאילו, אני לא כל כך מאמינה שזה אמיתי. כאילו, אתם מכירים את זה שאתם לא יודעים אם זה באמת עובד, אם באמת יש לזה בסיס. לא יודעת, אני נמצאת כאן ככה בפליינו, בסיס, ואני עדיין לא בטוחה. כאילו, הם רואים שיש להם משרדים, ואני נמצאת בתוך משרד, מקום שהוא בגודל של קניון, אבל לא יודעת האם זה באמת אמיתי.